אני נשואה, אימא ל-15 ילדים, ברוך השם, ואני מאוד שמחה בזה. שאומרים, אימא ברוכת ילדים, אישה ברוכת ילדים, זה באמת המילה היא מאוד מתאימה, כי זה ממש ברכה הילדים. אני כל הזמן חיפשתי כל מיני קריירות, למדתי כאחות מוסמכת, למדתי כל מיני דברים, רציתי לעבוד וזה. וראיתי את עצמי ששום קריירה לא עבדה עליי, הקריירה היחידה שאהבתי להיות אימא טובה לילדים. והרגשתי שזה שליחות שלי מהרבי. זה כל ילד וילד בפני עצמו ועם הברכה שלו. אנחנו מאמינים באמונה שלמה, כאילו, כל ילד שבא, יש כאלה שמתקשים, אומרים בגלל הפרנסה, בגלל המצב הכלכלי, בגלל זה. אבל אנחנו מאמינים, כל ילד שבא, הוא בא, ממש מביא את כל הברכה איתו, גם הפרנסה וגם מקום בדירה וגם הכל לא מביא איתו. אנחנו קודם כל צריכים לרצות את הילד, ולא לרצות אותו רק אחרי שהוא נולד, אלא כשכבר הוא צריך להגיע, אנחנו צריכים להתפלל שהוא יגיע, ולא רק בילד הראשון צריך להתפלל שהוא יגיע, גם הילד ה-15 צריך להתפלל שהוא יגיע. אז כשהילד הוא רצוי, מההתחלה קראנו לו לבוא, שיטת החינוך שלו היא מאוד הרבה יותר קלה. זה לא בדיוק התמודדות, צריך לדעת, תלוי איך לוקחים את זה. אם לוקחים את זה כהתמודדות ודבר מאוד קשה, אז באמת חושבים שהם מתמודדים, מתאמצים. אבל ברגע שאתה לוקח את זה שחלק מהחיים שלך, ואתה נהנה מזה, אז בכלל לא מרגישים שזה התמודדות. אני בתשנ"ב הייתי אצל הרבי בחלוקת דולרים. נתן לי דולר אחד, הייתי בהיריון ה-11. אמרתי לרבי, אני עכשיו מתחילה מניין שני. עשיתי מניין של 10 ילדים, אני עכשיו מתחילה מניין שני. הרבי קרא לי, אחרי שכבר כמעט הלכתי, הרבי קרא לי, אמר לי, עוד דולר למניין השני. והמניין השני, 15, עוד 5 למניין השני. מה שאני רוצה להגיד לאמהות שחוסכות בזה, אני אומרת תור חיסכון, להביא עוד ילד ועוד ילד, במילה קצרה הן מפספסות את האושר הזה. ממש מפספסות. השם שלי ירקון אמיפעי, אני גרה בכפר חב"ד, אימא ל-14 ילדים ברוך השם. אני מורה, מחנכת. למרות שברוך השם אני אימא למשפחה ברוכת ילדים, הצלחתי גם להוציא תואר ראשון וגם תואר שני, וזה לא שיצאתי לחופשת מולדת מהבית, תוך הבית. ברוך השם זה היה בהחלט בזכות בעלי ובזכות הילדים, שברגע שאמרתי להם ילדים אני יושבת, אני עסוקה בדברים, בעבודה שלי, אז לא היה להם קל, אבל הם תרמו את תרומתם והם השתדלו לא להפריע, ולרוב לא הייתי עושה את זה בזמנים האלה, הייתי עושה את זה בשעות המאוחרות יותר של הלילה, אבל גם כשהייתי נאלצת לעשות את זה בזמנים שלהם, אז יכולתי לעשות את זה גם בין הרגליים שלהם. פעם אחד הילדים נכנסתי מהעבודה, וממש כל כך הייתי עייפה, שממש לא שמתי לב מה סובב אותי. אז הוא אומר לי, אמא, נכון מתחשק לך כוס קפה? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, אז הוא כבר מוכן. אז זה שמח, זה משהו קצפון, אבל זה המון שמחה. קוראים לי טובי הנדל. אנחנו בשליחות של הרבי מלובביץ'. העשירית שלנו כבר בכיתה ח' והקטנה שלנו בת 2 ויש בה אמצע. ואני מלמדת בבית ספר חב"ד בנצרת עילית. זה לא מספר הילדים, זה החינוך שהם מקבלים. וכשמגדלים ילדים בגיל 0 למשמעת ולחינוך ולסדר ולאחריות, אז לא מרגישים את העול. וכשמגדלים 2 ילדים ורק צריכים לשרת אותם ולתת להם, והם עושים מה שהם רוצים ולא שומעים בקולך, אז 2 זה קשה מאוד. אף פעם לא חשבתי שזה קשור למספר. יש 3 דברים עיקריים שהם נקראים הברכה בחיים. יש ברכה שיש בריאות, יש ברכה שיש ילדים, ויש ברכה שיש פרנסה טובה. ועל 3 דברים האלה כולם מתפללים.
אני חושבת על כל אחד מאלה, אף אחד לא יכול להגיד שיש לו מספיק, כי בדבר טוב, אז בן אדם רוצה שיהיה לו כמה שאפשר. שמי מרים ביטון, אני גרה בכפר חב"ד, אני מורה במקצועי, אני נשואה עם בלי עין הרע ליד חזקה, 14 במספר, כן ירבו. לגדל 14 ילדים בלי עין הרע זה כמה דברים. א', זה נותן לך סיפוק מדהים. אתה אומר לעצמך, הדבר הכי נחשף לכל בן אדם, זה עולמי. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לי אותם. ואני צריכה פשוט להפיק מהם את כל היכולות וכל הדברים היפים. אני קמה בבוקר, אני יודעת שכיף לי לקום בבוקר, כי יש לי לראות את המגוון, להכין אותם לבית הספר, לארגן אותם, לקבל אותם אחר כך עם החיוך ועם כל מה שמתלווה לכך. זה דבר מלא יופי. קשה בוודאי, אבל השאלה איך אתה לוקח את הדברים. תראה, אני רואה את הדבר הזה בעצם משתי אספקטים. האספקט האחד שהוא רוחני, והאספקט האחד שהוא גשמי. האספקט הרוחני, אם אנחנו רואים, בכל המקורות שלנו מדובר, שאם אתה מביא ילד לעולם, זה המשכה אלוקית. אתה מוריד אלוקות לעולם. ולהוריד לו אלוקות לעולם, מי לא שש לעשות את הדברים האלה? זה דבר הרי מרשים, מדהים. זה האחד. 2, זה השרשרת שלנו, שרשרת המשפחה, שאחד פשוט קשור בשני. וה3, שזה מאוד מאוד חשוב, זה הנושא שכל אדם שמביא את הנשמות לעולם מקרב את המשיח. ויש לך דבר יותר נפלא מזה? תנסה לחשוב או לשאול מישהו בעצם, אתה מוכן לוותר על ילד? מה, או תשאל אפילו אחרת, מה הדבר הכי שהיית רוצה בחיים שלך? אני בטוחה שכל אחד יגיד קודם כל ילדים. ובלי עין הרע הם גדלים, הם מטפלים אחד בשני. וזה תענוג, הפרנסה מגיעה מאת השם. שום דבר לא קשה, זה הכל חשוב איך הראייה שלך לעולם. אתה שמח, אתה רואה הכל ורוד, טוב, אופטימי, ילך לך טוב. שמי שרה גולדברג, אני שליחה של הרבה במגדל העמק. מנהלת בית ספר תיכון בקריות, בית ספר חב"ד. נשואה ואם ל-13 ילדים שעוברים. להיות אימא ל-13 ילדים זה כיף. זה שמחה, זה סיפוק. יש לך יותר ילדים, יש יותר חוכמות. האמא מספיק חכמה כדי לעשות את החלוקה בצורה חכמה, לא שהאמא מטילה את התפקידים, אלא שהילדים ביניהם עושים חלוקת תפקידים. אז כיוון שזה נעשה ביניהם, אז הם בעצמם גם אחראים שהדבר ייעשה, זה מקל מאוד. זה לא אומר שהילדים עובדים ואני יושבת לי ומנהלת את בית הספר במשרד. זאת אומרת, בוודאי שאני ביחד איתם. אני צריכה לראות שהדבר נעשה, אני גם עוזרת, גם איתם, גם לי יש חלק בתפקידים. הם חילקו את התפקידים, אבל גם לי הם נתנו תפקיד. זאת אומרת, זה הכל יחד, אנחנו ביחד, אנחנו עושים את כל העבודה ביחד. קוראים לי ליזיק, נולדתי בלוד. ההורים שלי היו שלוחים בכמה מקומות בארץ. עברתי הכשרה במכללת בית רבקה בכפר חב"ד, הכשרה למורות. להיות אימא ל10 ילדים זה תענוג גדול. זה משהו שממלא אותך כל הזמן. זה משהו שאת הולכת איתו מעלות החמה עד החשיכה. גם כשאת ישנה, גם כשאת לא נרדמת. כל הזמן. לא חשבתי שיהיו לי 10 ילדים, וגם אני חושבת שאף אחד לא חושב, יהיו לי 10 ילדים ויהיה קשה, אלא עכשיו אם היית אומר לי, את יודעת, עוד מעט יהיו לך 10 ילדים, אני לא יודעת מה היה קורה לי, הייתי, לא יודעת, משתגעת. כי זה קשה, אבל היום שאני את הקושי שוכחים האמת. שוכחים את הקושי. הקושי זה משהו שחולף. זה לא נקודות אור, זה ממש אור אחד גדול.
בוא נגיד, יש לפעמים נקודות משבר, אבל לא לפעמים נקודות אור. כל הזמן יש לנו אור גדול. האור זה כל בוקר לקום ולראות אותם. זה הכי אור גדול. להגיד איתם מודה אני, מה יותר גדול מזה? האור זה להגיד איתם קריאת שמע בלילה. האור זה שהבן שלי משליחות בחוץ לארץ מתקשר ואומר, אמא, מה שלומך? ומתחיל לספר את כל מה שיש לו ולשתף אותי בדברים שאני לא בטוחה שבעולם כל בחור משתף את אמא שלו. בחור. אני לא יודעת מה קורה בעולם, אני יודעת מה אצלנו. האור זה לראות בחורים ובחורות גדלים בבית ושמחים וטוב להם ורוצים להמשיך להיות כמו אבא ואמא שלי, כמו אבא ואמא של בעלי, כמונו. שהם יודעים שהם רוצים לעשות מה שהרבי רוצה. זה כיף. אני רוצה לומר לכל אחת, מגיע יום שרוצים וכבר אי אפשר. מגיע יום שמסתכלים על הקשיים ובכלל לא מבינים למה זה היה קשה, שוכחים את זה לגמרי. ורק מקבלים את הנחת ונהנים מכל דקה, מכל ילד, מכל שליחות של ילד, מכל חיוך, שאם את היית מפספסת בשנייה או מהססת לרגע, לא היית מקבלת את זה אף פעם. אל תפסידי. להיות אימא למשפחה ברוכת ילדים, אפשר להגיד שזה כיף הכי גדול. מעניין מאוד. אפשר להגיד שזה באמת משימה גדולה וקשה ויפה מאוד. להיות אימא ל-20 ילדים זה... לא חשבתי בכלל שאני אהיה מסוגלת לדבר כזה. אבל איך אומרים, עם האוכל בא תיאבון. אז כשיש לך ילד אחד, רוצים שניים, כשיש לו שניים, רוצים שלושה, רואים שאפשר להסתדר עם שלושה, אז ברוך השם, הגיע הרביעי, וכך אפילו אחרי שנולדה 20, מאוד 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 רציתי להמשיך. אני אומרת שלא לחינם כתוב, הם הבנים שמחה. וברוך השם, הילדים והבנים והמשפחה הגדולה נותנת המון שמחה. מאוד מעניין. הבן שלי לפני שבוע רק אמר לי, הבן ה-18, הוא אומר, איזה כיף משפחה גדולה. לאן שאני נוסע בארץ, יש לי אחות או אח. אני נוסע לארצות הברית, יש לי אחים. אני נוסע לכאן, לקריית גת, להרצליה, לרמת אביב, ליהוד. הילדים מפוזרים, וברוך השם יש לו לאן ללכת, והוא מטייל בארץ, ובכל מקום יש לו את האחים שלו. עכשיו, איך שאני מסתכלת על כל הילדים, ברוך השם שהם גדלו, והנכדים, זה ממש אימפריה. אנחנו למעלה מ-70 נכדים, וברוך השם 7 נינים, ומאוד מעניין. מאוד מעניין, הנכדים עצמם, בינם לבין עצמם, כל כך הרבה בני דודים שהם בעצמם מעניין להם. זה כמעט כמו אחים, כשאנחנו נפגשים בשבתות לפעמים ביחד, אז זה ממש, יש להם המון חברים וחברות, הכל בתוך המשפחה. זה היה שווה מאוד מאוד. וצריך להודות כל שנייה וכל רגע שברוך השם, זה דבר נפלא ביותר. זה אי אפשר לתאר כמה שזה נפלא. אני רק יכולה להגיד לאותן נשים צעירות, שאם באמת הן מתקשות, ובאמת קשה להן, ואני מאמינה שקשה להן, שלא יתביישו לבקש עזרה, שלא יתביישו להתייעץ, ואפשר המון המון לעזור להם, ובאמת הם יכולים להגיע, כל אחת יכולה להגיע לזה. כל אחת יכולה להגיע למשפחה גדולה ברוכת ילדים. ואחרי שכולם יגדלו, הם רק יסתכלו על כולם, הם יראו באמת, חס וחלילה, על מי אפשר לוותר. זה פשוט, זה בלתי אפשרי, זה כולם, כל אחד זה עולם שלהם. 1, 2, 3. עוד אחת. חיוך יפה. חיוך יפה.
עם השיניים. יפה, 1, 2, 3. את יודעת איזה נעליים שייכים למי? כן. לא נכון. כן, נכון. בבקשה. מה, זה של אסתי, זה של חיה, זה של אורלי ביובסי, יש לנו אותו דבר. של דוד, זה של שמריו, של שמעון, זה של שמעון, זה של זלמי. שמעון זה מספר כמה? שמעון הוא לפני אסתי, עשו 13. של ליבי, של אסתי, של מוסיה, של דבורליה, של שמעון ושמרי. כמה עוד יש? אני יודעת כמה שיש פה, אנחנו לא סופרים. שהכתבה תסתיים עד שנגמר. טוב, מהר. דוד, שמעון, זלמי, רבקה, אסתי, דוד, ואיפה חסר לו אחד? כנראה שנפל, עוד מעט נלך לחפש. אוקיי. אבל אני חושבת שהשני היה שם, אני לא יודעת. איפה? אני לא יודעת. זהו, נו, עברתי את המבחן. כשסימה זלמנוב מדברת על מפעל החיים שלה, היא לא מתכוונת לאיזה פרס שמחלקים ביום העצמאות. כבר 30 שנה שהאישה הזאת מייצרת חיים ועוד חיים ועוד חיים, ונכון לעכשיו אין לה שום כוונה להפסיק. היא בת 48. לפני חצי שנה ילדה את בנה 19. ב7 בבוקר, אחרי שקמה 5 פעמים להחליף חיתול וגם הכינה רשימת קניות אינסופית לליל הסדר, אפשר היה להבין אם תרצה לנוח קצת. מהמצות. מביא לכם מצות. אבל היום של סימה רק מתחיל. נו, 2 דקות וסיימנו עניין, ועולים למעלה, כולם. גם זקני צפת ראו כבר משפחות של 8 ילדים, 10, אפילו 13, אבל להגיע כל כך קרוב ל-20... נו, זאת כבר כנראה סיבה לכתבה. בחודשים שעברו מאז שילדה את צאצא מספר 19, הבית של סימה הפך למוקד עלייה לרגל, והיא עצמה לכהנת של משפחתיות ופריון. כמה שנים מהחיים שלך היית בהיריון? הרבה מהם. הרבה מאוד. 9 כפול 19, כמה זה? זה 15 שנה, שליש מהחיים. תמיד כשיש רגעים של קושי, או שאני אומרת, וואי, אין לי כוח יותר, אני אומרת, סוגרת העיניים רגע, ואני אומרת, כמה אנשים היו רוצים להיות במקומך? תשתקי. אוי. במכה נפלת, קיבלת מכה, מתחיל להיות עייף. טוב, נתחיל. טוב, ישראל הוא הבחור, הוא בחור מאוד מאוד. אוי, אבל היית בבוץ. וואו. רבקה, שנייה אחת, מאוד עייף. אני לא לשכב קצת עם הסמיכה. טוב, תחי, ממש כולו בוץ. טוב, סליחה. שמריה, בוא קח את זה לפח, חמוד. יופי, ילד טוב. רבקה, תתקשרו לטאטי שיבוא הביתה, בסדר? שלא ילך ישר לצבי. בזמן שסימה משתלטת על העניינים, החלטתי לבדוק איך הבית שלה מתקתק. לכל ילד יש כאן תפקיד, למשל אסתי, ילדה מספר 14, שמגבשת ממש עכשיו את טבלת הסנדוויצ'ים השבועית. שמריה זלמנוב. שמריה, מה אתה רוצה? פיתה לחם או לחמניה? לחמניה. מה את רוצה? פיתה לחם או לחמניה? לחמניה. מה למרוח? שוקולד. גבינה צהובה. ביי ביי. ופה תעשי מה שאת רוצה. זהו. גבינה צהובה, וירוק מה שרוצים. איפה שמים את הרשימה? אני שמה את זה עם מגנט על המקרר. אוקיי, ואז? ואז למשל אני מכינה סנדוויצ'ים במטבח. מי שמכין את הרשימה הוא גם זה שמכין את הסנדוויצ'ים? כל מישהו אחר מכין. יש גם איזה טבלה. יש טבלה על הטבלה, כאילו? יש טבלה אחת איזה סנדוויצ'ים, וטבלה שנייה מי מכין באיזה יום? סיימתי. אוי יופי, בוא נתלה את זה. תתלי את זה על המקרר. יופי, סנדוויצ'ים. כל הכבוד, תודה רבה, אסתי. מתי את קמה? בדרך כלל בזמן העבודה, אני קמה ב5. 5 לפנות בוקר. 5 לפנות בוקר. את גם עובדת? אני מנהלת תיכון. מי מעיר את הילדים בבוקר? אני. מי עושה את הכביסה? אני. מי קם להחליף בלילה? אני. הבלי.
ב5:30 חוזר מהעבודה אבא יוסי, שמנסה כבר שנים להדביק את הקצב. מה נשמע? כמה מכונות כביסה יש ביום? 6. לפחות. אז מתי תוספות. 6 כביסות? אני רוצה לשמור סודות פה, כי זה לא... אני בדרך כלל עושה בערב בלילה, ואני בלילה קמה לשים כביסות במכונה במייבש. אני עושה כביסות בלילה. כן, אז ב30 השנים שעברו מאז שהתחתנה עם בעלה יוסי, סימה זלמנוב מביאה ילדים בין כביסה לכביסה. זו הנאה שלנו גם, אז כשאתה רואה שזה מצליח, אתה רואה שזה הולך, אז אתה ממשיך עם זה, לא? זו מניה שהולכת. עוד לא קרסה המניה הזאת. איזה מניה? של ילדים. הם נפגשו בשידוך בברוקלין של סוף שנות ה-70, התחתנו תוך 3 חודשים ומיד עלו לארץ, לצפת, לבית קטן על צלע ההר. סימה התחילה לעבוד בתיכון של חב"ד, ויוסי קיבל ג'וב כרב בשירות בתי הסוהר. את העשור הראשון שלהם הם סיימו עם 9 ילדים. דוד נולד, אז אמרנו שזה המניין הראשון, וכשרבקה נולדה, אז אמרנו שהיא הבכורה של המניין השני. תכננת כזאת משפחה גדולה? הקדוש הוא מתכנן לנו. אנחנו התפללנו, קיווינו שהקדוש הוא יזכה אותנו במשפחה גדולה, אבל ידענו שמה שהוא נותן לנו זה מה שנקבל, ונקבל בשמחה, כי הוא יודע מה טוב לנו, ואנחנו חיים וזורמים איתו. לפעמים אומרים לך אנשים, איך אפשר? כל כך קשה, איך אפשר? 19 ילדים. 19. תושיב את כולם, תגיד לי מי מהם מיותר. לפני שהם רצים לקנייה הגדולה לפסח, הזלמנובים יוצאים לדירה של צבי, בנם הרביעי. אצלו יחגגו יום הולדת לבאסי, ילדתם ה-15. ממש היום היא בת 7, ונכון שבמשפחה ענקית שכזאת יש לפחות פעם בשבוע איזו סיבה למסיבה, אבל יום הולדת זה יום הולדת. וואי, מה עשו כל השכנים שלכם עושים פסח? זאת הקלה. כל אחד מהילדים למד בעל פה את המשפט האהוב עליו מהכתובים, זאת תהיה מתנתם לאחותם. ומלוא, כל הארץ, כבודו, אליך, הדבר, מאוד, בפיך, ובלבבך, לעשותו. אחרי חודש ניסן, איזה חודש? יופי. למי יש יום הולדת בחודש? לשמעון! ולמי אחרי שמעון? למנדוק! ואחרי חודש אייר, איזה חודש? סיוון! למי יש יום הולדת בחודש? תראו איזה קופת צדקה! עכשיו בסית, כמה בסית צריכה לתרום עכשיו? 8. למה 8? ניסיונה דאגה. 1. תזכי. 2. יש לפעמים דאגות כלכליות? בוודאי. יש לנו משכנתה מאוד גבוהה, אנחנו משלמים חובות על החתונות שעשינו, אנחנו חיתנו 6 ילדים בצורה טובה, יפה, נתנו את כל מה שזוג צריך לקבל ויותר ממש בצורה מאוד מכובדת, ואנחנו משלמים את החובות. יש דברים קשים, מה אתה יכול להתווכח איתם? זה כמו להתווכח עם הודעה מוקלטת. יש קשיים, יש מטלות, יש לחצים, אבל איך שאתה מקבל את זה? אני רואה שכשאני מנסה להסתכל על חשבון, על כמה הכנסות יש, אני לפעמים נדהם, אני אומרת, איך אנחנו חיים? רבים, אלה 125, מה מחירם? צלחות עם הגדולות. 17. זה יוצא 15 אגורות. שבוע לפני ליל הסדר, השנה יגיעו לבית של סימה ויוסי כל 19 הילדים, 6 חתנים וכלות ו8 נכדים. 4 אגורות הרווחנו. משפחה עם כל כך הרבה ילדים זו מצווה גדולה, אבל לאט לאט מתברר גם המחיר. עשית תביא עוד עגלה. אתה מבין? טוב. כן, יש עוד עגלות? יש עגלות פנויות? עוד לא קרה לי שאני לא אכלתי ארוחת ערב.
ואף פעם לא אכלנו בבית התבשיל, תמיד אכלנו בבית משלנו. לקחתי אחוזים. יופי. זה 20 קילו פה? כן. והמצב הכלכלי שלי, כשהייתי ללא ילדים או עם ילד אחד, והיום הוא אותו הדבר. רוצים הרבה, אבל יש מה שצריך. יופי. בשעה טובה. אפשר לפתוח את הבגאז'? לאורך היממה שביליתי עם סימה זלמנוב, רציתי רק לתפוס איתה איזה דקה פנויה, רגע שבו אוכל לשאול אותה איך לעזאזל היא מחזיקה מעמד. מתי יש לה איזה רגע פרטי, רגע של שקט, רק לעצמה. אז בעוד 5 דקות שירדו למטה, לעזור. בסדר? אבל בעולם של סימה אין ממש דבר כזה דקה פנויה. ומה קורה עם כולם? היא הלכה לישון? תסדרי שם קצת, טוב? מצד שני, כשהתקרבנו לבית והילדים של סימה, כמו באגדת פיטר פן, נשפכו החוצה בכותנות לבנות, הבנתי שהסיפור של משפחת זלמנוב משמעותי קצת יותר, מאוד קוריוז מתקתק לחגים. בואי תביא עוד משהו. אין מה לעשות, כשכל החלקים שלה פועלים בתאום כזה מושלם ומתוך אהבה שקטה, אין דבר יפה יותר מהחיה המוזרה הזאת, שנקראת משפחה. זה מעייף, כן. מעייף. אבל שוב, השמחה והמתנה הזאת נותנת כוח. את רואה את עצמך מביאה עוד ילדים? אם הקדוש בו ייתן, אז אני מקבל אותם בשמחה, באהבה. מה, יכול להיות שיהיה פה ילד ה-20? ה-21? 22? תפסיק אותי. 23? אנחנו, מה פתאום? לא מפסיקים.